עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. חמאס, יימח שמם, יימח, יימח. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. בכל דור ודור הם קמים עלינו, והקאבה מצילנו. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. זה לא משנה איך קוראים לאויב. עוד פעם. one size, אותה מידה, אותו פרא אדם. יימח שמם. פשע צורה של פרעה, לבש צורה של היטלר. פשע צורה של חמאס, לבש צורה של חיזבאללה. כולם אותו מקור, יימח שמם. אותה סיבה, פירוד, אותו פתרון, אחדות. באלו במסגנים, אין תוקף לפירוד שלכם באולפנים. חלס תשקורת, חלס פוליטיקה, פירוד, אחדות. ואתה זה שצופה בי, תפוס את האחדות. כי מה קורה? רואים סרטון מרגש, ואז זה מתעדד. קמים לבוקר חדש, ושוב זה מתנגש. עוד פעם, עוד פעם, ממשיכים, עוד פעם, עוד פעם, רגיל, עוד פעם, עוד פעם. נו, זה התרגיל, כולנו נופלים בזה. ומי עוד מתעסק לו בימין ושמאל? איזה מחדל מדיני? ומי קיבל למדינה שלמה טהור? אף אחד לא אשם במחדל הצבאי, כי כולנו אשמים במחדל החברתי, פירוד. אבל העם מתעורר, העם הוא נבון, אחדות. ואתה עם עצמך, זה זמן לדפוק חשבון, ללהיות אמיתי. חלס תשקורת, חלס פוליטיקה, לעצום את העיניים ולוודא שאתה כנה. ולכל מי שאין משהו טוב להגיד, אז נגיד להם, סתמו את הפה.